כל יום סרטון, שבת בצהריים, מחשבה. אפשר פשוט להיות. לא צריך להיות הכי טוב, או להיות מה שמצפים ממני, או להיות בשביל מישהו אחר. אפשר פשוט להיות. ונכון, לפעמים זה נחמד שלוחצים לך לייק, או אומרים לך כל הכבוד, או יופי. אבל אפשר לעשות דברים גם אם אף אחד לא אומר לך יופי, פשוט כי זה טוב לך, או לך, או לכם. אפשר לעשות דברים כי זה גורם לנו להרגשה נעימה, לא צריך אישור מבחוץ. אני אוהב להתאמן, אני מתאמן. אני אוהב לנגן, אני מנגן. זה הכל לבינתיים. פשוט להיות. כל יום סרטון.